שלום נפתלי. שלום. אני חושב שאחד הדברים ששווה שנדבר עליהם זה על השימוש בדמיון בתהליכי טיפול, טיפול פסיכולוגי מהסוגים השונים, ונדמה לי ששווה גם להבדיל בין יש איזו אמירה דמיון מודרך, אבל לא תמיד הדמיון מודרך ולא תמיד השימוש הוא באותה דרך, זה לא דבר אחד. נדמה לי שבעבודה שלך אתה משתמש בדמיון בכל מיני פאזות בטיפול. אז אם אתה רוצה להרחיב על זה קצת. אוקיי. בעצם הדמיון הוא חלק מרכזי בכל באמת השלבים של הטיפול, מהרגע שנפגשים ונכנסים על החדר, ממש השניות הראשונות, ועד סיומו. דמיון המודרך, כפי שהזכרת, נוטה הרבה פעמים לעשות משהו כללי, איזה מין נוסחה כללית כזו. כן, נלך אל הים, נשך, נרגיש, יהיה נעים, נחזור. משהו כללי. גנרי כזה אולי יהיה, כללי מדי. כן, זה בעל חשבון הייחודיות של כל אדם, של האדם שיושב מולנו בעצם על הכיסא, עם העולם דמיון שלו, עם החוויות שלו, עם הזיכרונות שלו, עם הערוצים שדרכם הוא רגיל לחוות את הדמיון שלו. כן, כי לאדם אחד יותר קל לראות, לאדם אחד יותר קל לחוש, האדם אחר יכול לשמוע ולדמיין צלילים מאוד בקלות. אז חלק מהעניין הוא באמת להתאים את הדמיון לא רק לשלב הטיפולי, אלא בעיקר לאדם שנמצא מולנו, וגם בהתאם כמובן לשלב שבו אנחנו נמצאים בקשר ובטיפול. אבל בעצם למה להשתמש בדמיון? אדם בא לטיפול, יש לו בעיה, הוא מפחד מכיסא, הוא אין, לא מצליח ליצור קשר עם בנות, הוא בדיכאון. למה אנחנו צריכים את הדמיון בעצם? אפשר באמת לחשוב על הרכיבים השונים של הדמיון בשלבים השונים של הטיפול. הזכרת פחד מטיסה או פחד מאנשים, קצת קשה ליצור קשר. אדם נכנס אל החדר, אין לנו ברירה אלא להשתמש בדמיון. הוא נכנס עם הדמיון שלו, מה הוא רוצה? מה הוא מבקש? הרי הוא מדמיין את הפתרון, מדמיין את מה הוא היה רוצה אחרת, אולי לא מצליח לדמיין, כן? לפעמים הוא מדמיין בעצם את מצבים קשים שלא קורים. הוא מדמיין אותם, מה יקרה בטיסה? מה יקרה אם אני אגיע למסיבה ההיא ו... אז הוא משתמש בדמיון במלא. אפשר להשתמש בדמיון לכיוון שהוא מלחיץ ומחריד ועוצר ותוקע, ואפשר להשתמש בדמיון לכיוון יותר מרגיע, יותר מפרה, יותר יצירתי, גם כדי לחשוב לאן הולכים, וגם כדי באמת ללכת לשם צעד אחרי צעד. אז דמיון הוא חלק מיצירת הבעיה, ולכן הוא גם יכול להיות כלי בפתרון הבעיה. זה בעצם אין לנו... דמיון כבר נכנס אל החדר. עכשיו השאלה, האם נשתמש בו, או שניתן לו להשתמש בעצם, וללכת לכל מיני כיוונים שהם לא בהכרח כיוונים בונים. ובכל השלבים, מהרגע הראשון, כן, הדמיון נמצא בתוך החדר. אם זה דמיון חיובי, או קצת פחות. הזכרת את מצבי החרדה ומצבי הלחץ. בין אם זה בטיסה או במצב חברתי, קודם כל אנחנו צריכים איזו חוויה של שליטה. איזושהי חוויה של רגיעה, של הרפאיה. וכאן הדמיון יכול לעזור לנו כדי להגיע אל אותה חוויה, כדי לחוות אותה. הדמיון יכול לשמש בכניסה למצב רגיעה, איך למשל? למשל, קודם כל, שוב עניין הייחודיות, כי זה לא ממש דמיון מודרך במובן של יש לי פה משהו בכיס והוא מוכן לכולם. מה הדמיון? איפה הוא נמצא? במלא. בחייו של המטופל. מה מרגיע אותך? מה עושה לך נעים? כן. ואז אפשר להתחיל. אני מאוד אוהב את החוויה של השחייה בבריכה, באופן ספציפי כאשר אני ככה שוחה איזה סוג של חתירה, ואני מרגיש שזו הרגשה מאוד טובה, אז ככה מאוד הרגשה שזה לא רק רגיעה, זה יותר איזה קור המים כמובן, אבל גם איזו חוויה של קומפיטנטיות כזאת, שאני מרגיש שאני שוחה טוב, אני נהנה מה... התקדמות שלי, היית משתמש בדבר? בדיוק, וברגע שהתחלת לתאר את זה, גם עכשיו, כן, כבר מתחילים להתרחש תהליכים פיזיולוגיים מסוימים, תהליכים נעימים, תהליכים של הרפאיה. המטופל שנכנס אל החדר, הרבה פעמים אומר, אני לא יכול להרגיש את זה. נורא קשה לי במטוס להירגע, נורא קשה לי במסיבה להירגע. אז איפה כן יותר קל? בדרך כלל יש מקומות שקצת יותר קל בהם,
ואז אפשר להשתמש במקומות האלה, לדמיין אותם, לראות אותם, ממש לחוות אותם. יש כל מיני טכניקות שהופכות את הדמיון ממש לחוויה כמעט מציאותית, ולהרגיש ולהשתמש בזה במקום שבו קשה לנו לגשת לזה. כן? אז אפשר להשתמש בדמיון כדי לקחת את השחייה הזו ולהפוך אותה בעצם לחוויה פיזיולוגית, משהו שהוא יותר נגיש. ואפשר כמובן לשחות בכל מיני מקומות. אפשר לשחות בבריכה, אפשר לשחות באגם, מאוד יפה, מאוד נעים, אולי במקום שהיית בו פעם, אולי במקום שאף פעם לא היית בו והיית רוצה להיות בו, אולי במקום דמיוני, אולי בכן איזושהי חוויה מציאותית על פרטי פרטיה, כדי ליצור את חוויית הדמיון ממש כמציאות, ולחוות רגיעה, ככה זה נעים לשבת בכיסא וממש ממש להירגע. המרחק הזה בדיוק מה שמאפשר את הדמיון האחר, כלומר את הדמיון של הדבר המפחיד, הדבר המרתיר. פיזיולוגית יש חוויה של רגיעה ושליטה, אפשר להתחיל לדמיין גם דברים אחרים שהם קצת מעוררים חשש, ומתחילים לחוות אותם אחרת, מתוך מצב פיזיולוגי האחר. כלומר, באיזשהו שלב אתה מתחיל לאפשר לי או לגרום לי לחשוב על, או לדמות את המצב מעורר החרדה, למשל פחד מטיסה, או פחד מדייט, או פחד מלהרצות בפני קהל. בעצם אם היית מגיע, כן, חדר לטיפול, מי שמגיע ומבקש משהו כזה, קודם כל חשוב שתהיה גם חוויה טובה, חוויה נעימה בתוך החדר. אחרי שיש כמה מפגשים ויש יכולת טובה לדמיין מצבים נעימים, אולי שחווינו, אולי שעוד לא חווינו, והרפאיה ככה טובה ועמוקה, צעד אחרי צעד אפשר להתקרב אל החוויה מעוררת הפחד, אם זה במטוס או במקום אחר, ולהרגיש את השינויים בגוף, ולאט לאט להתחיל לחוות אותה בעצם אחרת. כלומר, ההרפאיה באמצעות הדמיון היא מה שמאפשרת את ההתקרבות באמצעות הדמיון למשהו אחר, למשהו שהוא מלחיץ, יותר נכון הלחיץ, ועורר חרדה, ועורר פחד, ומתחיל להרגיש אחרת בעצם, להרגיש את השליטה. אז אנחנו מבינים שהעבודה באמצעות הדמיון יכולה לעזור גם בכניסה למצב רגוע ולמצב מבוסס יותר, וגם בחשיפה. יש עוד דברים שככה הדמיון יכול לסייע? אולי בכיוון של פתרונות, נניח אני מרגיש שאני באיזה dead end כזה, ולא שזה חרדה, אבל אני מתלבט בין צעד אחד או צעד שני, ואולי אני קצת תקוע שם, ו... למשל, כן. כי הדמיון, זה מעניין לדמיין מה אפשר לעשות עם דמיון בתוך חדר טיפולים. אפשרויות הן אינסופיות. אם מישהו מגיע תקוע, אומר אני מתלבט, אפשר לדמיין, כן. אפשר לדמיין למשל איך יושבים מול מסך ורואים איך ייראה פתרון כזה, צד כזה, ואיך ייראה צד אחר, ואיך זה מרגיש בעצם. אפשר לדמיין משהו, והמרחק הזה יכול ליצור משהו אחר. ולא רק זה, כי זה באמת אינסופי, אפשר לדמיין, הרבה אנשים מגיעים ואומרים, לא תן לי חוויה מסוימת, אלא קח ממני את האכילה הזו, קח ממני את ה... כן, הדברים האלה של סוג של התמכרויות או הרגלים לא טובים? גם כאן אפשר לחשוב איך אפשר להשתמש בדמיון. לא רק לדמיין איך זה בלי זה, אפשר להשתמש בדמיון לחוויה של רתיעה, של אני לא רוצה את זה. נניח, כסיסת ציפורניים. למשל, כסיסת ציפורניים, או אכילה, או אישון, או עניינים של ויסות. אם מישהו כבר מגיע וכבר רוצה וכבר מבקש, אפשר כמובן לדמיין איך זה יהיה אחרת, לפעמים זה מספיק, ולפעמים אפשר לדמיין איך קצת נמאס מזה, כלומר ליצור חוויה של דחייה, ולהגיד די. כן. זו גם דרך, אפשר כך להשתמש. נניח, יש לי נטייה לעשן סיגריות, אני יכול לדמיין את עצמי עם בחילה מהסיגריה, או משהו מהכיוון הזה? אפשר, אתה יכול לדמיין את עצמך, אולי לא בדיוק עם בחילה מהסיגריה, אבל עם בחילה, כן, איזושהי חוויה של בחילה, והסיגריה כך מתחברת אליה. זה יכול להיות גם בחילה ממשהו אחר.
כלומר, לחבר בין, אם האדם מבקש, כן, זה מאוד חשוב, לחבר בין הסיגריה לבין משהו שמעורר את התחייה שלנו, את התחילה שלנו. כלומר, דמיון לכיוון שהוא קצת פחות נעים, אבל הוא כן בונה בסופו של דבר. כי אפשר לדמיין מה סיגריות יכולות לעשות בכל מיני דרכים. וגם כאן, למרות שאני אישית פחות נוטה לשימוש בדמיון במובן הזה, אבל הרבה כן משתמשים בדמיון גם לכיוונים פחות נעימים. לדמיין איך זה יכול להיות, כן? עם הסיגריות, או לדמיין איך זה יהיה לעשן את הסיגריה ובו זמנית לאכול משהו ממש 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 מגיל, ואז הדמיון מאפשר, אני לא רוצה את זה יותר. זה קצת סוג של התנאיה גם, כאילו של חיבור בין התנהגות מסוימת או חוויה מסוימת לבין משהו חיובי או שלילי, נכון? יש בזה? כן, זה בעצם התנאיה מחודשת. וכרגע, סיגריה או יכולה להיות מחוברת ל... נעים, כן, התנאיה כזו, וגם יש קונפליקט. אז זה פשוט לעשות התנאיה, אבל אחרת, כן. רק במקרים מאוד ספציפיים שהאדם כך ממש מבקש, רוצה לעצור, אני רוצה להפסיק לאכול, אני לא מצליחה, אני ממש רוצה להיות יכולה לעצור את עצמי. לפעמים משתמשים בדמיון גם מכיוונים כאלה, למרות שבדרך כלל החוויה הנעימה דווקא מאפשרת יותר. לפעמים זה קצת קשה, אפשר להשתמש בדמיון, גם ליצור חוויות ככה יותר סוערות, אבל שכן פרודקטיביות מבחינת האדם שמבקש. מה בעצם ההבדל בין שימוש בדמיון לבין השימוש בהיפנוזה? שימוש בדמיון והשימוש בהיפנוזה הם סוג של, אפשר לומר, אחים, כן? לא כל שימוש בהיפנוזה הוא שימוש בדמיון, יש כל מיני כלים בהיפנוזה שלא משתמשים בהכרח כך ממש בדמיון, כן? ויש לא כל שימוש בדמיון, שימוש בהיפנוזה. אפשר לעשות דמיון, כמו שאמרנו, דמיון מודרך, יש לי תסריט, אני מכין אותו מראש לכולם, אותו דבר, כן? לא בדיוק היפנוזה, שם יש דגש מאוד גדול על ייחודיות. תפילה אישית כזאת. אבל, הרבה פעמים בהיפנוזה, יעשה שימוש מאוד משמעותי, כן? כן, בדמיון. פחות מודרך, אולי מודרך על ידי המטופל עצמו, את עצמו, כן? מודרך במובן הזה. ולכן לפעמים נוטים כך לבלבל בין השניים. יפה, בוא נדע את זה.